על מפלגת נועם יש ארבע קושיות. כנגד ארבע בנים, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם, מדינה נורמלית? זה הכל מדינה נורמלית. צריך מדינה קדושה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה מדינה נורמלית. בשביל זה חיכינו 2,000 שנה, ואף אתה אמור לו. אתה צודק, אנחנו רוצים ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל הגאולה כמעט כמעט, והתשובה כמעט כמעט. ושאלה זו כבר שאל מלך הכוזר את החבר על הפסוק במיכה, מה אלוהים דורש ממך? כי אם עשות משפט ועבד חסד ועצנע לכת עם אלוקיך. זה הכל, רק משפט וחסד וענווה. אבל בזה אפילו גויים צריכים תשובה. אתה צודק, אבל כאשר הכל הרוס, הכל מדרדר, אומר החבר, אי אפשר להציל את הכל בבת אחת. אי אפשר, אין נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אפשר להתחיל בדברים הכי חיוניים, הכי דחופים, הכי פיקוח נפש וכו'. זה גם יסוד העיקרים שקבעו הראשונים, וגם חז"ל בסוף גמרא מכות, כמבואר במאמר העיקרים של הרב קוק בספר מאמר אריה. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? אתם מבינים בפוליטיקה. אתם לא מציאותיים. אתם לא רלוונטיים. אתם בבית המדרש, אתם מרחפים, אתם מנותקים מן החיים, אתם סתם מחמירים. ואף אתה, הכה את שיניו, ואמור לו, אם יש דבר לא מציאותי, תסביר מה לא מציאותי. אם אתה חושב אנחנו מחמירים, תגיד מה אנחנו מחמירים. אם אנחנו בעד שמשפחה זה אבא ואימא, זה חומרה זה? אם אנחנו נגד נישואי תערובת, זה חומרה זה? קוראים לטענה הזאת טענה עד אומינם בלטינית, ובעברית לגופו של אדם ולא לגופו של עניין. יש לך טענות, תגיד. לגופו של עניין, אל תגיד, אתה מנותק, אתה מרחף, אתה לא מציאותי. אולי אתה חושב שלבנות את החיים, שלא יתחתנו איש עם איש, זה לא מציאותי? אולי אתה לא מציאותי? איזה מין טענה זאת? צריך לטעון, לגופו של עניין. איך אומר הרמב״ם? קבל את האמת ממי שאמרה. איך אתה מביא דבר כזה בשם אריסטו, איזה ישיבה הוא למד? הוא לא למד אף ישיבה והוא כופר אפיקורוס. אבל אם הוא אמר דבר נכון, אז תוכיח שזה לא נכון. תם מה הוא אומר. צריך לחזק את הליכוד, צריך לחזק את הימין. ימין השם עושה חיל ימין. תשובה. ואתה חושב שנועם זה לא ימין? מה אתה קורא ימין? ארץ ישראל. נועם זה לא ארץ ישראל. לא. הרב קוק זה לא ארץ ישראל. לא.
הרב ציודה זה לא ארץ ישראל. מה אתה קורא את ישראל? להגן על יהודה ושומרון. הרב ציודה הוא לא יודע מה זה יהודה ושומרון. הוא הקים כל יהודה ושומרון. אז התלמידים שלו, הם לא יודעים מה זה יהודה ושומרון? תגיד, מי פינה ימית? תלמידי הרב ציודה או מפלגת ימין? מי הרס את גוש קטיף? תלמידי הרב ציודה או מה שנקרא ימין? אז אתה תם. אתה מאמין לדברים. ושאינו יודע לשאול, הוא לא יודע לשאול. אז מה הוא אומר? הכל טוב ויפה, אבל לא תעברו את החסימה. אז בשביל מה זה? כל מי שמחייך פה, הוא אינו יודע לשאול. כי זה לא שאלה. קוראים לזה באנגלית ברונד וגן אפקט. כלומר, אפקט קפיצה בקרון האחרון שברכבת. כלומר, כיוון שכולם לא מצביעים נועם, אז גם אני לא אצביע נועם. מה, כולם טועים? ובשביל מה? מכיוון שכולם לא מצביעים, מה זה יעזור שאני אצביע? אבל ידידי, אם כולם יגידו ככה, באמת זה מה שיקרה. אם כל אחד לא יגיד, אני לא מצביע, כי זה לא יעבור חסימה, זה לא יעבור חסימה. Self-fulfilling prophecy. נבואה שמגשימה את עצמה. של הסוציולוג מרטון. כלומר, אם יש דבר לא נכון, אבל חוזרים עליו ומשכנעים שהוא נכון, בסוף הוא נעשה נכון. אין מה לעשות. זה נקרא נבואות המגשימות את עצמם. יש אפילו מה שנקרא משפט תומאס, תומאס טרם, ויליאם תומאס. דבר לא נכון, אבל אומרים שהוא נכון, בסוף התוצאה תהיה כמו הדבר הזה. זה מאפשר לאנשים, טוב, אדם אומר, אני מסכים עם נועם. אני מסכים. ממי, איך אפשר לא להסכים? חרדים מסכימים? חילוניים מסכימים? לאומים דתיים מסכימים? אבל זה לא יעבור את החסימה. בוודאי, אם כולם מדברים ככה, זה לא יעבור את החסימה. זה חוסך מן ה... כי אדם, ההסבר הפסיכולוגי הוא שאדם רוצה להיות במחנה המנצחים. כי אם אני אצביע וזה לא יתקבל, אז אני אידיוט, לא נעים. אני רוצה מעמד חברתי וסיפוק פסיכולוגי. אז אני רוצה איפה שיש לי הכי הרבה סיכויים. זה חוסך מאדם, חשיבה רציונלית, חשיבה ביקורתית, וזה מאפשר לו עצלנות מחשבית. זה דבר טרגי. אם אדם, אתה הולך ברחוב, ואתה רואה שמישהו רוצה לאנוס אישה, אתה מתנפל להציל אותה. אבל אם זה קורה באוטובוס, כולם יושבים ואף אחד לא עושה כלום. למה? הרי הוא לא עושה. סימן שזה לא נורא. אבל בשביל כל האוטובוס, הוא יעבור במכה אחת ומחסל אותו. ולכן היו הרבה מקרים
אונס באוטובוס, וכולם ישבו. כי הוא לא מגיב. הסימן זה לא, לא, לא נורא, לא נורא. גרנד וגן אפקט, זה נקרא. אז אותו דבר כאן. מה שקורה פה, בארץ, זה יותר חמור מאונס באוטובוס. הורסים את המדינה. הורסים את המשפחה, הורסים את האומה עם נישואי תערובת, ועוד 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 דברים. אבל עובדה, שהשכן שלי, הוא לא מתרגש. סימן שזה לא נורא. ולמה השכן לא מתרגש? כי גם אני לא מתרגש. ושנינו לא מתרגשים, כי גם הרב לא מתרגש. הרב, אתה בעד נועם? כן. שאלו המון המון רבנים. אז תגיד. לא, אני לא מגיד. למה אתה לא מגיד? יסגרו לי את המשהו. אז ככה אי אפשר לנהל מדינה? אם כולם מפחדים. רב אחד אמר, צריך להצביע נועם. אמר לכולם, למחוק את זה מהקלטה. אחרת יסגרו לנו את המוסד. אז לכן, זה משהו, כולם יושבים בשקט ולא עושים כלום, אבל בשביל זה פיקוח נפש. עכשיו, הברנד וגן, או נבואות המגשימות את עצמם, או משפט תומאס, זה גוונים שונים בסוציולוגיה חברתית, בפסיכולוגיה חברתית, social psychology. זה אפילו בשקרים זה עובד. אז קל וחומר באמת, כי פה זה אמת. ואיך אתה יודע? איך אני יודע? פשוט מאוד. יש 40 אלף אנשים שחתמו, צריך 160 אלף. יש 350 אלף אנשים ששוקלים. זה מקום, זה מכון המחקר הכי טוב, או אחד שני הכי טובים בארץ. שאגב הוא חילוני, שמאלני, לא משנה, אבל הוא חוקר. עכשיו, ויש יכולת הלאה. מומחים בסטארט-אפ, סטארט-אפ בעברית, מיזם, אומרים שלהצליח תוך יום וחצי לגייס 1.5 מיליון שקל, לא היה דבר כזה מאז קום המדינה. אף אחד לא הצליח. להחתים מ-10,000 ל-40,000 תוך 3 ימים, לא היה דבר כזה. כלומר, האנשים שמטפלים בזה, או שהם מאוד מאוד מוכשרים, או שנכנסים למקום שמחכים להם, או שניהם וביחד. לכן זה דבר אפשרי. כדי שיהיה אפשרי, כדי שהאפשרי יהיה, צריך לעבור מ-40,000 ל-160,000. איך עושים? כל אחד מ-40,000 צריך להחתים 3. אז יש מ-60,000. הוא משוכנע, הוא חתם. אז ישכנע 3. אמנם חבר אמר לי, לקחתי חופש 3 ימים, אני נוסע למקום פלוני, אני אחתים כל יום 100. 100 אני אחתים כל יום. אני אעמוד ברחוב, מהבוקר עד הערב, אחתים 100. אחתים 300. לא, אני אצליח 300, אבל ודאי אצליח 30. זה הפתרון, הוא פשוט. יש כזה סיפור, סיפרתי. זה לא היה, כן. נפוליאון אמר, אנחנו 1,000,000 חיילים צרפתים, 1,000,000 חיילים רוסים. אם כל אחד הורג אחד, ניצחנו. מפקד. אתה, אני הרוג אחד המפקד. אחד, אחד. אחד גבוה, גבוה מאוד. אני הרוג 2.
שקויח. אני יודע שאחד קטנצ'יק, אתה? הוא יהרוג את שלי. לא! אתה תהרוג קטנצ'יק. אחר כך, סוגריים, מי שניצח זה רוסים, ולא נפוליאון. כי הרוסים צדקו ונפוליאון לא צדק. וגם הסיפור הזה לא היה, אבל הוא סיפור יפה. אז כל אחד צריך להחתים שלושה. צריך לטלפן ל-40 אלף אנשים שחתמו, ולומר בבקשה, תשכנע שלושה. אל תשאל אותי איך לשכנע. לשכנע זה לא דבר אמת נקנית. ביקשו מי שישכנע אותך, אז הרב קוק אמר שככה לא משכנעים. אלה דברים יוצאים מן הלב, נכנסים מן הלב. מה שאתה משוכנע, תשכנע אחרים. לכן, צריך מהיום עד סוף השבוע הבא, 10 ימים, להתגייס משעה 7 בערב עד 10 בערב, במרכז הטלפונים בית ספר מוריה. ביקשתי שיהיה פה קרוב, שלא ביטול תורה לפה, ולטלפן ל-40,000 אנשים. כל אחד יטלפן קצת. זה לא בשעת הלימודים, זה לא במקום הלימודים, זה לא במשכורת, ומי שלא היה בצבא, כבר אמרנו, באמת לא צריך לעשות את זה, אבל בכל הישיבות, בכל האומה עושים את זה, כולם. כלומר, יש פה עצימת עין של השלטונות. אז כמובן, לא שיעור א' ב' ג', אבל מעבר לזה, אברכים, תלמידים משיעורים גדולים, קל וחומר מי שהיה בצבא, ללכת כל ערב, לא צריך לכל הישיבה כל ערב, כל ערב, לא יודע מה, 30 חבר'ה כל ערב, או משהו כזה. גם אברכים, אז אשתי תבכה. שהיא תבכה על זה. מי שישוקו תבכה על זה, אשריו. על פי רוב אשתו של אדם, היא בוכה על דברים אחרים שהיא עושה לה. לא בישיבה הזאת. טוב, אז יש פה דרור אריה, מה? אלרוי. שם פרטי. אז כן, דרור. הרב דרור אריה, זה היה אתמול, ירידת הדורות, הבן שלו. אז הוא יסביר ב5 דקות, ואחר כך נדבר לכבוד החתן איך לא לגרום לאשתו לבכות.